ניתן לפתח בדארט באמצעות אדיטור פשוט, אדיטור טקסט פשוט. בדוגמה הזו השתמשתי בסאבליים טקסט, ואתם יכולים להשתמש בנוטפד, כל אדיטור יתאים, ולקמפל ולהריץ באמצעות ה-command line. בדוגמה הזו אני משתמש ב-Dart SDK שכבר התקנתי. בתוך ה-Dart SDK שמותקן על המחשב יש utility ששמו Dart, באמצעותו ניתן בנשימה אחת לקמפל ולהריץ קוד שכתבנו ב-Dart. בדוגמה הזו שמרתי את הקובץ Hello Dart, הקובץ הזה, הקובץ שיש בו הגדרה רק של הפונקציה main, ה-entry point, באותה תקיעה שבה נמצא utility dart, כדי להקל ולא להתחיל להתקן את משתני הסביבה path. וכאן, אם אני מפעיל את ה-utility dart ושולח את השם של הקובץ, אותו קובץ שיש בו קוד ב-dart, אני אקבל גם קומפילציה וגם הרצה באופן מיידי של הקוד שכתוב בקובץ.